יש אפשרות נעילה שאינו מגיב למגע. אם הוא מגיב למגע, אסור. יש שעון דיגיטלי שאתה הולך, זה ממלא אותו. יש שעון דיגיטלי סופר צעדים. יכול להיות שזה דבר שאינו מתכוון, אבל זה פסיק רשע, לכן אי אפשר להתיר. אבל אם אתה נועל את כל התפקודים, אין בעיה. השאלה היחידה שיכולה להיות זה מוקצה, בגלל חלק מהמנגנון החשמלי. אין בעיה. גם שעון הזה היה פשוט. יש מנגנון חשמלי. גם המקרר. אתה פותח את הדלת, הכל מלא מנגנונים, אבל זה לא חשוב, זה בטל, זה בטל העיקר, לכן אין בעיה, אם מבטלים את כל התפקודים האלה, אמרו לי יש שעונים שאי אפשר לבטל, כן לבטל, כפי המציאות. הצד כבוי ולא רואים את השעה? מה? אם כשמבטלים הצד כבוי ולא רואים בכלל את השעה. אם לא רואים את השעה, אז בשביל מה הוא הולך עם שעון אם לא רואים את השעה? ככה הוא הולך כל השבוע. מה? ככה הוא הולך כל השבוע. האם אפשר להחשיב את זה כתכשיט? קשה להחשיב את זה כתכשיט. אין צג, אז אין לו שימוש פה. אה, תכשיט, זהב וזה. עכשיו זה לא תכשיט. הרבה לא הולכים את זה בכלל, כי יש להם בטלפון. קשה לומר שזה תכשיט. אישה, שעון יפה, זהב. אם זה לא תכשיט, איך אפשר ללכת לזאת העירוב? כי זה בגד. גם אם לא רואים את השעה? לא, אם לא רואים את השעה, כבר דנו על זה, השעון מקולקל שלא פועל. לא דיגיטלי, רגיל, אז אי אפשר. אלא אם כן הוא תכשיט יפה מאוד, כמו לאישה. אם לא, אז זה בלתי אפשרי. סיכום. שעון דיגיטלי מותר. אם מנטרלים כל התפקודים האלקטרוניים המופעלים. אם הוא לא רואים את השעה, הוא מוקצה ואסור וטלטל. היום כאשר הזקתי לגוי בממונו, הוא אינו יודע מי הזיק. האם מותר לי שלא להודיעו? זה דין החזרת אבדה. האם חייבים להחזיר אבדה לגוי שאיבד? הוא לא יודע שאני מצאתי. לא חייבים. מוסבר באגרות ראייה כי הכסף הוא כלל עולמי ואצלנו יהיה לו שימוש יותר טוב מאשר אצלו. אז עדיף שישאר אצלנו. ודרבה. אסור להחזיר לו, כי אז זה סימן שאתה לא מבין מה תפקידנו הקדוש על האדמות אבל אם אתה מחזיר בגלל קידוש השם שיגידו היהודים האלה אנשים הגונים אז מותר ומצווה של קידוש השם. אגב מה שכתוב בשולחן ערוך, שנפסק שגזל הגוי אסור, פלוס חילול השם, הוא מביא שם בצד,
איך זה נקרא הצען? מסורת השס, שראיתי משפחות, מה? שולחן ערוך. אביר הגולה. אביר הגולה, ראיתי משפחות שגנבו מן הגוי, וחשבו שזה בסדר, ירדו לתימיון. זה כותב על טעות הגוי, על גזל בכלל לא יודע, על טעות גוי. הם לא החזירו טעות גוי, והם רצו להרוויח מזה ולא ראיתי ש... לא ראיתי שזכו. הוא אומר, והגויים אומרים חילול השם. השם בחר בזרע של גנבים. מישהו אמר לי, לא, אז הגויים היו טובים וישרים. עכשיו זה רוצחים פה, שם. אתה יודע מה היה בזנון ברגולה? גזרות תח ותת. החמאס לעומתם, צדיקי הדור, לעומת גזרות תח ותת. גזרות תח ותת. לקחו את היהודים, דחפו אותם לבור, ועברו עליהם עם עגלה. גזרות תח ותת. ראו אישה בהיריון, חתכו לה את הבטן עם סכין, הוציאו את העובר, צלו אותו על שיפוד לעיניה, לקחו חתול חי, שמו לה בבטן ותפרו מחזרה. החתול החי. גזרות תח ותת, זה לא צדיקי הדור. לעומתם, חמאס. איזה חמודים, איזה נפלא. טוב. איך אומרים בישיבות? זה טריפה, זה נבלה. הקיצור, לא לגנוב מגוי, להחזיר אבידה לגוי, וכולו וכולו, קידוש השם. נכנסים בגוי בחנייה. אותו דבר, נכנס לגוי בחנייה, תשאיר פתק, אבל אל תשאיר פתק, טלפון, גם יהודי, כי יכולים לתבוע ממך כל מיני נזק נעשה. תשאיר את הנזק, 50 שקל, 100 שקל, תכניס כסף, וגמר. כי אחרת חברות הביטוח וזה, עושות תרגילים, נשאיר את הנזק. קשה לשער, אבל לא לשער. קיצור, לא... גם זה קידוש השם, כי הוא לא יודע שזה יהודי נכנס בו. מה? רק אם הוא ידע מי נכנס בו, אז זה יהיה קידוש השם, כי... אז הוא כותב, ברוך השם מוישה בר. זאת אומרת, הוא רואה שזה יהודי, אז זה קידוש השם. מי החזיר אבידה למלך? רבי שמעון בן שטח. ואז הוא התחתן עם אחותו, שם ציון המלכה, נכון? יש סיפור כזה. לא זוכר. אני נראה שיש הבדל בין השאר התלמידה להיזק. ודאי. בן אדם, אתה היזקת אותו, הוא לא יודע, ואתה אומר לו, אתה היזקת אותו, הוא לא מחבק אותך, לא משאיר אותך. הוא מתעצבן, עליך גם אתה יכול לשלם לו. הוא מאוד כועס, והוא לא מתעצבן. נכון, לכן אמרתי להשאיר כסף בלי לעילום שם. אני יודע מה. אתה אומר שמזיק אותו ברחבים זה במיוחד, אתה אומר לו, תנבלוע אותו. תשאיר פתק ותכתוב, סולימן אבן דאוד. טוב, זה לא. עודפים של השאלות של השבת. אין הרבה עודפים, רק מתוך 18 שאלות ענו על 4. כשיש לאדם אתגר, איך הוא יכול לדעת אם צריך להמשיך ולהתאמץ, או שהקושי הוא משום שאין הדבר למדרגתו וצריך לוותר? שאלה ידועה. כמה להתעקש, כמה לוותר. 4 דברים צריכים חיזוק. תורה, תפילה, מעשים טובים, דרך ארץ.
פרנסה. הדברים האלה הם קשים במהותם. לכן אם זה לא הולך, צריך להתעקש. אם זה לא הולך, עוד להתעקש, עוד להתעקש, עוד להתעקש. קשה ללמוד תורה, ומתפללים והתפילה לא מתמלה, ופרנסה זה קשה, ועושים חסד לאנשים, חוטפים בחזרה. צריך להתעקש. עכשיו, אדם צריך לדעת מה מדרגתו כרגע. מי ששואב לדבר בלתי אפשרי, על זה נאמר, חובות הלבבות, תוחלת ממושכה מחל הלב. זאת אומרת, הוא מקבל לדבר בלתי אפשרי, נעשה מזה חולה לב מרוב אכזבה. לכן אדם צריך לדעת מה האתגר הרוחני, אני מבין שזה במה מדובר, מדרגתו. אם זה לא אתגר רוחני, מה שאמרנו, אלה ארבע פרנסה, צריך להתעקש, כי זה חשוב וכו'. דברים אחרים, שחרר, לא הולך, דפדף, שחרר, לא הולך. חבל להתעקש. אבל אם זה רוחני, כתוב ברמב״ם, לכל תשובה, כל אדם יכול להיות צדיק כמו שרבין. הוא לא אמר חכם כמו שרבין, נביא כמו שרבין, מנהיג כמו שרבין, יכול להיות צדיק כמו שרבין. כל אחד סוג הצדקות שלו, כל אחד סוג החסידות שלו, כבר מסילת ישרים בסיכום. חסידות של פועל, חסידות של מוכר וכו'. הוא יכול להגיע עד לדרגת משה רבינו. זה בטוח. גם ספר מסילת ישרים. פתוח עד מידת החסידות, עד רוח הקודש, עד תחיית המתים. כלומר, זה אפשרי. אבל אי אפשר בדילוגים. הוא לא יכול להגיע מחר. הוא לא יכול לחטוף, מה שנקרא אצל האשכנזים, לחטוף מלאכים, חפים, מלוכים. הוא רוצה כבר להיות גדול הדור, הוא לא יהיה גדול הדור. צריך לצעוד לאט לאט. וזה המטרה שלי השבוע. זה המטרה החודש וכן הלאה וכן הלאה. כמעט כמעט, אבל בוודאי. אם הוא רוצה להיות כמו שרבינו, זה לא רמות רוחה. אולי מה שהרמב״ם כתב זה משל. הרמב״ם לא כותב משלים בספרי הלכה, זה לא אפשר. להגיע למדרגות מאוד גבוהות. אבל כמו שאמרנו, לאט, בהדרגה. ואם הוא נכשל, צריך להתעקש. אם הוא נכשל בבחינות, לרפואה, בסדר, הוא לא יהיה רופא, הוא יהיה מהנדס. אבל אם הוא נכשל בעבודת השם, צריך להתעקש ולהתעקש ולהתעקש, בלי סוף, עד שהם מצליחים. ובסוף מצליחים. אני מכיר אחד, התעקש ללמוד תורה, ולא הלך. הוא בגיל 40 התחיל נכנס לתלמוד תורה ולמד א' ב'. מכירים אותו? בני עקיבא, רבי עקיבא. אם כן, אם אתה בבני עקיבא, אתה חייב לנהוג כמו רבי עקיבא. התעקש. ישיבת הגאון מווילנה, סיסמה כזה, העקשן יצליח. אז יש, אנחנו עם קשי עורף. אז יש קושיות עורף. שטויות, וזה מתעקשים. אתה הולך לחתונה? לא. למה אנחנו ברוגז? מי? המשפחה שלי, המשפחה שלהם. על מה אתם ברוגז? מי זוכר? זה התחיל לפני 200 שנה. ופעם מצאו בארון שלד. זה עקשן ששיחק מחבואים וניצח. בסדר, אל תתעקש, הדברים כאלה. אבל עבודת השם צריך להתעקש, כי היא לא קלה, ועל זה נאמר, ארבע דברים צריכים חיזוק, חיזוק זה עקשנות,
אלו הם וכו'. מה ההבדל המהותי בין אמונה לקבלה, שלפי ואינו לומד קבלה, אבל כן לומדים אמונה? מדרגות. לימוד קבלה זה עמוק, זה קשה, זה מופשט. גם בלימוד אמונה יש יותר עמוק, יותר מסובך, פחות מסובך, בוודאי. מהר"ל זה עמוק. אבל ספר נתיבות עולם למהר"ל, פחות. ספר באר הגולה, יותר. גם במהר"ל יש מדרגות. כל דבר צריך לצעוד לפי הסתר. אתה לא יכול ללמוד בחשבון חילוק אם לא למדת כפל, וכפל אם לא למדת וכולו. אתה לא יכול ללמוד במתמטיקה חשבון דיפרנציאלי אם לא למדת אלגברה, ולא חשבון אינטגרלי אם לא למדת חשבון דיפרנציאלי, ולא חשבון מטריציאלי. בכל מקצוע צועדים לאט לאט מדרגה. ללמוד נסתר זה אחרי שאדם בקי בנקלה. הוא מעשה בתלמיד חכם גדול ששאל את הרב קוק ללכת ממול לשיעור של הנזיר על ספר וזכר מה כך פתרי חוכמה. אמר לו, מכיר את כבודו, מתי אדם לומד נסתר? כשהוא גמר ללמוד כל הנגלה ונשארו לו דברים לא ברורים, אז הוא חייב ללמוד נסתר. אבל אני מכיר את כבודו, לא למד ספרי הנגלה, אז מה הוא רוצה ללמוד נסתר? אפשר לקבל אור... עולת ראייה חלק ב'. אז עכשיו מלמדים קבלה בלירה למי שלא מבין בענייני אמונה, קבלה בלירה למארץ, קבלה בלירה לחילוניים, קבלה בלירה ל... גויים, ודאי שלא מבינים כלום, וזה מזיק. הערות ועולת ראייה. אם אני לא מוצא. הרב סיודה כתב את הערות של מקורות הרב ז"ל, והוא כותב, אולי זה בהתחלת חלק א', אפשר לקבל חלק א', הוא אומר, אני זוכר את האזהרה של הרב דוד פלם על משלי המגיד מדובנה, שלא יעסוק ונסתר מי שלא מבין ונגלה. אני זוכר את זה, אבל חיפשתי והייתי צריך לרשום מקורות לדברי הרב ז"ל, ומתוך חיפוש, למדנו חיפוש, חיפשתי ולא הייתה לי ברירה אלא לרשום מקורות של נסתר, כי הייתי חייב לרשום מקורות. אבל אני לא מתנסה לומר שאני מבין בזה, כי בקיצור לא זוכר בזה כתוב. או בהקדמה, בסוף, בזה. מישהו זוכר מכל הרבנים הגדולים? רוב השאלות
שאנשים שואלים בענייני אמונה, הן נמצאות בספר מסילת ישרים, שנקרא ספר הספרים, כי הוא ספר שכולל הרבה ספרים, אולי כל הספרים. האם בניין אישיותו של האדם נבנית רק מתוך כתפי קודש, או שיש עוד מכשירים נוספים במידה שיש, איך זה מתבטא בישיבה? בניין האישיות של האדם ידוע. מוסר טבעי, מוסר אלוקי, דרך ארץ, קדמה לתורה. קודם שר מוסר טבעי. מוסר טבעי. הוא לומד בבית, בגיל שנה. אל תקה, זה לא יפה. וכן הלאה. אל תריב, אל תמשור, אל תיקח, אל תגנוב לדבר. קודם צר מוסר טבעי. בשלב מסוים, מוסר אלוקי, כיתה א', לומד מוסר אלוקי, אולי בגן חמש. גם המוסר הטבעי יש לו קומה אלוקית. צריך שניהם. אתה מכבד את תורך? כן. למה? כי כתוב בתורה. ואם לא היה כתוב, לא היית מכבד? לא. אז אתה מושחת. אתה מכבד את ההורים שלך? כן. למה? כי אני לא מושחת. אז בשביל מה זה כתוב בתורה? התורה זה כדי שיהיו קומות יותר עליונות. זה כתוב בספר אורות. התורה, הדבר הזה. שהתורה לא ניתנה במקום המוסר הטבעי, אלא לבנות קומות יותר עליונות שהמוסר הטבעי לא יכול לתת. נס, פרק י"ב, פסקה ה'. התורה ניתנה לישראל כדי ששערי אורה יותר בהירים, יותר רבים, יותר קדושים מכל שערי אורה של הבינה הטבעית ושל רוח המוסר הטבעי אשר על אדם יפתחו לנו. ועל ידינו לכל עולם כולו. ואם אנחנו אוטמים את אוזנינו משמוע לכל השם הפשוט הקורא בכוח על ידי כל שערי אורה הטבעיים. כלומר, דרך שערי אורה הטבעיים זה גם השם פונה לאדם. שהיא נחלת כל אדם, יהודי גוי. מפני שאנו חושבים שנמצא את אור התורה בתורה קרועה מכל אור החיים הפרוסים בעולם, בכתיביותו ובנשמת האדם בעל הרע, אין אנו מבינים בזה את ערכה של תורה. אבל זה נאמר, עם נבל ולא חכם. כדי מתרגם אונקלוס, עמא דקבילו אורייתא ולא חכימו. ולא חכם, מתורגם לא חכימו. עמא נבל, מתורגם עמא דקבילו אורייתא. כלומר, הוא קיבל תורה, אבל הוא נבל. איך זה יכול להיות שהוא נבל קיבל תורה? כי אין לו המוסר הטבעי. המוסר האלוקי נבנה על ידי המוסר הטבעי. לכן אישיותו של אדם נבנית לא רק מתוך כתבי קודש, אלא שיש עוד מכשירים נוספים. הכל זה דבר השם, שבוקע ככה, בוקע ככה. איך זה מתבטא בישיבה? בישיבה אנשים מתנהגים בצורה אנושית. אז אדם נמצא בישיבה, הוא מוקרן. מי שגומר לאכול, שם את הצלחת, איפה ש... לא משאיר צלחות בכל מקום. לחם, לכלוך וזה. הוא לא מפריע, הוא לא צודק, הוא לא מלכלך, הוא לא, לא יודע, הוא עוזר לשני. וכן הלאה. הוא נוכח בישיבה,
בשביל הבדיקות, אחרת הוא גונב את הצבא וגונב משרד הדתות. צריך להיות בן אדם. כמו ששאל אותי עיתונאי, כמה זמן צריך ללמוד בישיבה? אמרתי, תלוי. אם זה להיות מורה, 5 שנים. רב, 10 שנים. דיין, 15 שנה. יהודי, 20 שנה. בן אדם, 25 שנה. זה לא נכון. צריך להיות בן אדם לפני שנכנסים. מי שלא בן אדם, אי אפשר להכניס. אסור להכניס תלמיד שאינו הגון. לעולם יהיה אדם. מליצה ידוע, מעולם ידע ירא שמיים. ומעשה בבת שלי, מעשה רב, מעשה רבני, מעשה בת, בגיל 9 אמרה לי, המורה שאני מעריצה הכי הרבה בבית ספר, זה בית ספר סופר תורני על גלגלים, הכל תורני, זה המורה החילונית היחידה לאנגלית. כנראה לא מצאו מורה ירד שמיים. אמרתי לה, למה? כי היא בן אדם. שומעת מה שאומרת ילדה? פעם נתתי שיעור לכל הצוות, אולי 100, סיפרתי להם את זה. הורידו את הראש. מה זה צריך להיות? היא בן אדם, הם לא בן אדם. צריך להיות בן אדם. כמה דרכים צריך אדם ללכת עד שאתה קורא לו בן אדם? שיר מחאה אמריקאי על רשות האמריקאים במלחמת וייטנאם. שהווייטנאמים הם מרושעים, זה לא חידוש, גם אמריקאים. How many roads must a man walk down before you call him a man? השאר אני לא מכיר. יש מישהו גיטרה פה? How many roads must a man walk down before you call him a man? לכן צריך להיות בן אדם. אחרי זה עושה גם חילול השם. אין בישיבה שיעור איך להיות בן אדם. אבל הרבנים הם בני אדם, והתלמידים הוותיקים הם בני אדם, אז מי שנחזש לישיבה, זה נדבק מהמחלה, חולת אהבה אני, ונעשה בן אדם. טוב, עד כאן דבר תורה. לבני אדם.